Премьер-министр Израиля господин Бениамин Нетаньягу, его супруга госпожа Сара Нетаньягу. И наш почетный гость, президент Российской Федерации, господин Владимир Владимирович Путин. באדמת ירושלים, עיר הנצח, אנו מציבים היום גלעד נצח לזכרם של מגיני לנינגרד ותושביה שנספו במצור האכזרי במלחמת העולם השנייה. עמוד הגבורה הזה מדבר לכל אדם. הוא מדבר בעברית, הוא מדבר ברוסית, הוא מדבר בשפה אוניברסלית. אהבת מולדת, הקרבה עילאית, כוח רצון בל יתואר, לחימה עיקשת והשגת ניצחון. אבל הניצחון על הנאצים, הניצחון הזה אינו גוזל, אינו מוחק את גודל הטרגדיה. ואסור לרגע אחד לטשטש את הקורבן והתרומה של ברית המועצות לשעבר על המאה ועל חייליה בצבא האדום למיגור המפלצת הנאצית והצלת העולם מטרגדיה נוראה. תמיד נזכור שחיילי הצבא האדום הם שפתחו את שערי אושוויץ לרווחה. 75 שנים חלפו מאז והלקח טבוע בנו בעוצמה. אין שום פשרות עם משטרי קנאות שאוחזים באידיאולוגיה רצחנית. המאבק בגרמניה הנאצית, בפשיזם, בגזענות, באנטישמיות, בשנאה ומניעת חלקנו המשותפת. זו התמודדות שעיצבה וממשיכה לעצב דורות שלמים. בין האומות שלנו, אדוני הנשיא, יש ברית של גורל משותף וייעוד משותף. ניתנה לנו הזכות לעמוד היום יחד בבירתה של מדינת ישראל ולחנוך יחד יד ומצבה לנופלים במערכה ולהצדיע לגבורתם של השורדים. מכובדי הנשיא פוטין, המלחמה קשרה קשר עמוק והדוק בין העמים שלנו. הצורר הנאצי ביקש למחוק את לנינגרד, והצבא האדום ומגיני העיר הגיבורה גאלו אותה. הצורר הנאצי ביקש להשמיד את העם היהודי, והצבא האדום שחרר את אושוויץ, ובכך תרם רבות להצלת שארית הפלטה של יהודי אירופה.